חצי גמר גביע המדינה, הפועל אפולה מול הפועל באר שבע, רק בעונה שעברה, אבל היא נעצרה על ידי קריית שמונה, שגם זכתה בגביע. אין נבדל, ויש עכשיו אופציה לדובב גבי לכבוש שער מהיר, וזה מה שהוא עושה, ואנחנו שתי דקות על השעון, הפועל באר שבע אחת, הפועל אפולה אפס, איזו פתיחה מהממת של האדומים, דובב גבי רץ לאלישע ולחברים שלו, באר שבע כובשת ועושה צעד גדול קדימה. זה מה שנקרא להיות מוכן מדי. השחקנים של הפועל אפולה ניסו להיזכר במשימות שלהם שכדור עובר בפעם הראשונה במשחק לבאר שבע. בואו נראה אם הם לא ישקעו בדיכאון גדול יותר, כי זה יכול להיות ה-2-0, וזה בדיוק מה שארביטמן עושה עכשיו. הפועל באר שבע מרסקת את הפועל אפולה, דקה שביעית, 2-0 בטדי. קל מדי, אבל יפה. יפה, אבל יפה. התקפה נהדרת. שוב, האגף הימני של התקפת של הגנת אפולה הוא האגף שנשבר. ביוביץ' מרחיק, חנוכה בועט, זה היה קרוב. כן, זה יופי יפה. של ניסיון של יפה. הציר המרכזי של באר שבע כבר עמוק בשטח המגרש של אפולה, עם דובב גבי לשלומי ארביטמן. האם נראה את השלישי? נראה את השלישי. הפועל באר שבע, אפשר לומר, בגמר גביע המדינה, ואנחנו סוגרים רק 30 דקות של כדורגל. ארביטמן עם צמד, זה פשוט לא כוחות. לא, ואת הגול הזה אפולה הזמינה. אפולה הזמינה את זה בהסתובבות של פרננדס במרכז השדה, כשאף אחד לא בא לקבל ממנו כדור. באותו רגע השחקנים שמאחור התחילו לצאת קדימה, כי עם ראש בחוליה קדמית אף אחד לא בא לקבל את הכדור, ואז שפרננדס במסר והכדור הלך לאיבוד. בוזג לו. הנה הגבעה, והמשקוף מציל את אפולה ב-4-0. כמה שערים שהיא רק רוצה. מליקסון, עדיין מליקסון, בועט וגם מפקיע. 4-0 להפועל באר שבע. מאור מליקסון עושה את זה מקילומטר. גם מאיר כהן יודע שכדור כזה הוא חייב לעצור. זה לקח כמעט עונה שלמה, אבל מאור מליקסון סוף סוף חזר להפועל באר שבע ברגע מאוד מתאים, ותראה את האהבה שהוא מקבל מכל החברים שלו. הם מאוד מאוד רוצים בהצלחתו. הנה הביתה הזאת שמליקסון משחרר. מאיר כהן מגיב מאוחר מדי, והכדור שוכב לו עמוק ברשת. איזו הצלה גדולה של מאיר כהן מהנגיחה הזאת של בוזגלו. גבע ברקאי אומר, לא נגעתי ביד, גם וקסברגר חושב כך. האם אפולה מפתיעה בצד השני? יופי של מסירה, גולדמן מחמיץ את המסגרת. איזה יופי של ניסיון, אבל נתנאל גולדמן. ובאר שבע עם בוזגלו. מליקסון משמאל, בוזגלו הולך ימינה לסיראז' נסר. הנה המסירה, והנה ה-5-0 של דובב גבי. כדורגל מעולם אחר. הפועל באר שבע עושה את זה שוב, בפעם החמישית הערב. דובב גבי עם צמד, בדיוק כמו ארביטמן. כן, והפעולה הגדולה בגול הזה זה מסירה של בוזגלו. בוזגלו ראה את התנועה בצד ימין, עצר שנייה את התנועה שלו, וצריך לתת את הכדור הזה. איזה יופי, רואה את התנועה, וכאן כדור יוצא מהכלל, שבעצם מבטל את כל ההגנה. מכאן ועלה זה כבר רק עניין של לבצע את הדברים נכון ופשוט. באר שבע בדקות מצוינות עכשיו מחפשת את הרשת בפעם השישית, ומוצאת את הרשת בפעם השישית, ותראה מי מפקיע. אביתר אילוז, דקה על המגרש, וכבר יש לו גול. חילוף גאוני של אלישע. הפועל באר שבע 6, הפועל אפולה 0. אתה מסתכל על תגובה של ספסלים של קבוצות, אתה יודע מי בקבוצה יש לו מעמד, ומי מעריכים אותו ומכבדים אותו לאופי שלו. ויתר אילוס, כמו שאמרת, לא משחק הרבה, אבל תראה כמה הספסל שמח בשבילו, כמה הספסל שמח על הגול הזה של ויתר אילוס. יודעים שמגיע לו, הוא בעונה לא קלה. היא הרבה מעבר לזה. הרבה מעבר, אבל צריך להגיד את האמת, המחליף שלו היום תפקד מצוין. הגול בדקה השנייה. הנה השביעי! הנה השביעי!
משלים שלושה, 7-0 במעמד חצי הגמר הראשון כאן בטדי. הפועל באר שבע 0. הפועל באר שבע עושה היסטוריה, גם הפולה והניסיונות לעצור את השיטפון במחצית השנייה לא צלחו. זהו זה, מסתיים לו המשחק. הפועל באר שבע עולה לגמר גביע המדינה אחרי ניצחון סוחף של 7-0.